Escuta, vou ligar pra você, tá? תודה רבה. כל הילדים פה, בינתיים כן. תבדוק לי שכל הילדים פה. בסדר, נעשה עוד דקה. נעשה ספירת מנהל. אמיל, שאל אותו אם כל הילדים פה. תכניס אותו פנימה, תכניס אותו פנימה. חבל. עזוב את המצלמה עכשיו. שומר על הילדים, אני לא רוצה שירביצו. בוא נשאר, צריקי בוא פה, צריקי בוא פה. בוא נלך פה, צריקי, צריקי בוא. צריקי בוא פה. מה אני עושה פה? בוא פה, בוא פה, נלך פה. מה אני עושה איתי? סלם ברה, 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 كلهم فوق كلهم فوق אל תפחדי, אין בעיה, יש לי מלא שוטרים.